הסרט הזה נבחר להופיע פה בסינמה קרב 2011 לאחר הצבעה מתוך 8 סרטים שבית הספר הגיש. אז יש כבוד, רבותיי. אז בואו ונצפה בסרטון הכל התחיל במחבואים. תביא את הטלפון, תביא! מה המספר של ההורים שלה? 050. זה המספר, 050. אני לא מתנה בחוטף הזה. כן, אם אתם רוצים שהילדה שלכם תחזור אליכם, כדאי שתגידו לי 5,000 שקל עד מחר. מה? כן, זה מה ששמעתם, אם אתם לא תגידו לי, אני אערוב אותה. מה עשית לה? כתבתי אותה בזמן שהיא סיפקה את החיים שלה. איפה היא עכשיו? לא אומר לכם, אתם לא רוצים לדעת. אני לא יודעת מה להגיד לך. ליד בית הספר פינס, בחורשה, תבואי עכשיו. אוי ואבוי, תפיק אותי. כמה זמן, איפה ההורים שלה? לא יודעת, מה אתה רוצה ממני? שהם יביאו לי את הכסף. אחרת את לא תהיי פה מחר. את תהיי שם, למעלה. בעננים. תגיע, יונה תגיע, היא באמת אהבת אותי. כן, בטח. אם היא הייתה אוהבת אותה, היא לא הייתה שולחת אותך לשחק לבד עם חברים. אולי כי היא בטחת לו, תביאי אותי שלחה אותי? אז כנראה שאי אפשר לפתוח בה. איפה הם? אני שומע שהם בחוץ, למה הם לא נכנסים? דניאל כזה. כן, עכשיו הוא מוריד את השעות. מאיפה הם הגיעו? מה זה? אנחנו נעשה עבוד בשבילה.
אני מזמין לבמה את שני הנציגים, את שלושת הנציגים, שי, אורי וחן, לכיתה A2, שיכולה את הסרטון, את המנהלת סיגל נטף לקבלת הבמה. אני אשמח להזמין את המחנכת ענת אלחרר, רכזת קרן קורן. יאללה ענת! יאללה שם! ערב טוב, ברוכים הבאים בטקס סינימה קרב. שכבת ה' מבית ספר פינס יצרה 8 סרטים שהושקעה בהם עבודה רבה, כתיבת טקסט, משחק, צילום ועריכה. אנו, נציגי כיתה ה' שנייה מבית ספר פינס, גאים לעמוד כאן ולהציג בפניכם את הסרט שבו זכינו בתחרות הבית ספרית הכל מתחיל במחבואים. במהלך הסרט הושקעה עבודה קשה, שהובילה לחוויה עצומה, גיבוש והבנה מהי באמת חברות. אנו מאמינים בערך אחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד. ערך זה הינו חשוב לגיבוש כיתה בכלל ולכיתה A2 בפרט. בסרט מסופר על ילדים ששיחקו מחבואים, ואדם זר מגיע לאזור משחק וחוטף את הילדה נועם, השחקנית הראשית. הילדים מבינים כי נועם במצוקה ומתארגנים והוגים דרך פעולה כדי להציל את נועם מידי החוטף. במעמד זה אנו חפצים להודות תחילה למר שי בן שבת, המורה לתקשורת שהנחה וצילם את מתן בעשייה בסרט. כמו כן ברצוננו להודות למר יעקב שמעוני שערך את סרטי בית הספר. תודה ענקית לכל השחקנים בסרט על חוויה אדירה ביצירת סרט. לכיתה A2 ולכם האורחים צפיה מעמד דבר רק להבין שזה סרט שבמקרה אמיתי של חס וחלילה ישר יש לערב אדם מבוגר ואת הנהלת בית הספר כמובן. נשאר לי פה פרס ששכחו